האם חייבים באמת בדרך לשיקום אמיתי? ועדת החוקה של הכנסת העריכה לאחרונה את הוראת השעה, שמאפשרת לעכב תביעות משפטיות נגד חייבים ומעניקה להם זמן יקר לגבש הסדרי חוב. במקביל, מקודם תיקון מהותי לחוק חדלות פירעון, שיהפוך את ההסדר הזמני הזה לחוק קבוע. איתי באולפן עורכת הדין קרן גולדברג, מומחית לשיקום כלכלי וחדלות פירעון. היא תסביר מה המשמעות של המהלך, מי מרוויח ממנו, ומה חשוב לדעת לפני שמבקשים הסדר חוב או עיכוב הליכים. שלום עורכת הדין גולדברג. ערב טוב. ערב מצוין. בואי תסבירי לי בבקשה, מה ההבדל בין המסלול החדש הזה לבין חוק חדלות פירעון שהסברתם שהוא חוק מתנה? אוקיי, נכון, זה חוק מתנה, אבל המסלול של הסדר נושים זה מסלול מקוצר, שלקוח מקבל תוך 48 שעות עיכוב הליכים על כלל התיקים שלו, לפני ההוצאה לפועל אם יש לו, ואחרי ההוצאה לפועל אם יש לו, והוא מגבש, אנחנו מציעים הצעת הסדר, מגבשים הצעת הסדר, מגישים אותה לבית המשפט, והחייב נכנס להליך ויוצא מהליך ללא חדלות פירעון. זה נקרא הסדר נושים. בלי הכתם הזה של... אין את הכתם, הוא יכול לעבוד עם כרטיסי אשראי, עם צ'קים, הכל בצורה רגילה. הפלוס הגדול הוא שהוא לא יהיה בחדלות פירעון, שזה הליך יותר ארוך, יותר מורכב, והוא מקבל הסדר שמתאים לו וליכולת שלו הכלכלית, אוקיי? והוא יוצא לחיים טובים ולשלום. זה נשמע כמו חלום. יש בזה איזשהו סיכון או חסרונות, או שזה זה באמת חלום. זה חוק שהוא גם הוארך בכנסת עד ל-31 לינואר 2026, וזה חוק מתנה שמי שהוא מבין והוא מרגיש והוא יודע שהוא לא מצליח לעמוד בהתחייבויות שלו, גם לפני שיש לו תיקים בהוצאה לפועל, לגשת לעורך דין שמיומן בתחום ולשבת איתו לייעוץ משפטי, נותנים הצעת הסדר, נכנסים להליך, יוצאים מהליך בלי תיקי הוצאה לפועל, בלי תיקי בית משפט, מקבל עיכוב הליכים תוך מספר שעות, 24 שעות, 48 שעות, הצעת הסדר כולל מחיקה משמעותית. זה ממש תספורת כמו שעושים בטייקונים. ממש, אבל זה הרבה יותר מקוצר, זה 4 חודשים לעומת חדלות פירעון, שזה שנה, ו3 שנים לאחר מכן בפריסה. מה קורה אם חס וחלילה אני לא עומד בהסדר הזה? זהו, אכלתי אותה? אז אם אתה לא עומד בהסדר, אז אם יש נסיבות מיוחדות שאתה לא יכול לעמוד בהסדר, מגישים בקשה לבית המשפט, והם טוענים את הטענות הללו, ובית המשפט הוא בעד הלקוח, בעד החייב עצמו. זה חוק מתנה שמשקם חייבים לטובת חייבים במדינת ישראל. תראה, לפני התיקון החדש הזה, החייבים נדרשו להוכיח איזושהי יכולת כלכלית. מה זה אומר? יכולת כלכלית נדרשת גם בהליך חדלות פירעון וגם בהסדר נושים. מה זה יכולת כלכלית? הכנסות. כמה אתה מכניס, כמה יש לך הכנסות, אם יש לך נכות, או אין לך נכות, אם יש לך משכורות, כמה אתה מכניס, ואז לפי זה גם עומדים את המחיקה של החייב. אני מבין שבהליך חדלות פירעון יש נאמן, ופה יש מנהל הסדר. נכון. מה ההבדל ביניהם, או שזה אותו דבר? יש הבדל מהותי. נאמן מתמנה מטעם בית המשפט, הוא נאמן על נכסי החייב. הוא קוראים לו לבירור, החייב מגיע לבירור אצלו, הוא שואל אותו את השאלות ואת השאלות. ממש כמו חקירה. הוא ממש שוטר הרע, כן, הוא שואל את השאלות, הוא רוצה לבדוק אם יש לו באמת נכסים ברי מימוש לטובת הנושים שלו, הוא רוצה לראות שבאמת הוא תם לב, ובאמת הוא נכנס להליך מתוך מקום אמיתי, ובתום לב, לא בקומבינות ובשוק אפור ובהימורים וכאלה, וגם הוא רוצה לראות אם יש באמת נכסים ברי מימוש, על מנת לממש את זה לטובת קופת הנשייה. אז זה הנאמן, מה עושה מנהל הסדר? פה יש הסדר שהוא נעשה מול בית המשפט, מול העורך דין, הוא לא מגיע לבירור, הוא לא מגיע לחקירה, מציעים את ההצעה, מעבירים את זה לכלל הנושים, יש רוב של אישור מכלל הנושים, הלקוח מקבל את הצעת הסדר, והוא יוצא לדרך חדשה. תראה, אנחנו אחרי כמעט שנתיים של מלחמה, לפני זה שנתיים של קורונה, החוק הזה, הוא יהפוך להיות חוק קבוע מתישהו? הלוואי, החוק הזה הוא ערך מ-31 לשביעי, הוא היה אמור להיגמר פה ב-31 לשביעי. ממש בסוף החודש הזה. כן, ולפני מספר ימים הוא ערך את זה ל-31 לינואר 2026. לכן אני אומרת, כל מי שיש לו חובות, והוא רוצה באמת... זה הזמן. להגיע להסדר, כולל תספורת שווה, זה הזמן. למה מעריכים את זה ככה כל פעם קצת? כאילו, ממה הם פוחדים? למה לא עושים מזה חוק קבוע? כי מדינת ישראל, הכנסת, מאוד בעד לשקם את החייבים. בגלל המצב... למה לא הופכים את זה קבוע? הלוואי, זה כבר, אתה יודע, זה משהו שהוא... יש איזשהם התנגדויות מצד המערכת להפוך את זה לחוק שיטיב עם החייבים? לא, אין התנגדויות, לא. אין התנגדויות? לא, לא. ועובדה שמעריכים אותה. על איזה סוגים של תספורת אנחנו מדברים? מה, 5% או שזה סכומים? תלוי, זה תלוי בחייב עצמו.
תלוי במצב שלו הכלכלי, תלוי בהכנסות שלו, תלוי אם הוא חולה, אם הוא מקבל נכות, אם אין לו בכלל יכולת כלכלית בכלל לשלם את המינימום של המינימום בגלל מצב סוציאלי כזה או אחר, מצב אישי משפחתי, זה מאוד מורכב. אבל לרוב המחיקות הן מאוד מאוד יפות. מה שחשוב פה זה תום לב. אני רוצה לשאול שאלה שנוגעת לרוב העצמאים בישראל. היה לי חודש קשה, הייתה מלחמה, היה עכשיו מבצע. מתי אני אומר, זה הזמן? בסוף הכל, להרים טלפון אלייך. להגיד לך, עורכת דין גולדברג, תעזרי לי, זה הזמן. ברגע שאתה רואה, ואתה מבין, שאתה לא יכול לעמוד בהתחייבויות החודשיות, אין הלוואות, אין הוצאות שוטפות. זה המצב השוטף של רוב הישראלים היום. אנחנו חיים במינוס. וזה מה שקורה, מה שקורה. אנשים לא מצליחים לעמוד בהתחייבויות, ואז לוקחים הלוואה, ועוד הלוואה, ועוד הלוואה. לא, אנחנו נשלם את ההלוואה הזה, עכשיו בפריסה נוחה, ל10 שנים, יהיה בסדר, ואז עוד הלוואה, ועוד הלוואה, ואז הם מגיעים למצב שהם כבר קורסים, והם גם מגיעים מה שנקרא עם הלשון בחוץ. לכן, כאשר חייב מרגיש שהוא לא יכול לעמוד בהתחייבויות שלו, זה מיד לגשת להצעת הסדר, ומה רע? מקבל מחיקה, זה מתנה. אני מבין שממש לא מזמן טיפלת באישה, אימא צעירה, שנקלעה לתוך סחרור כלכלי בגלל חובות של הגרוש שלה. נכון. זה נכון החוק הזה גם לאזרחים פרטיים או רק לבעלי עסקים? לכולם. לכולם? לכולם. מה היה שם עם האישה הזו, רק כדי שאני אבין? היה לה חובות של 600,000 שקלים, אוקיי? והגענו לבית המשפט, והוכחתי לבית המשפט שיכולת ההשתכרות שלה לא נעמדת עם ההוצאות שיש לה השוטפות, והמצב שלה האישי והמשפחתי, כל המצב של האישי, ואז היא קיבלה מחיקת חובות לאלתר. אגב, יש... בלי נכות, בלי כלום. פשוט בית המשפט הבין את המצב שלה, הבין שהיא לא עושה את זה בכוונה, באמת יש לה בעיה כלכלית קשה מאוד, אין לה מספיק הכנסות, ויש לה בעיות סוציאליות לא פשוטות, שאני הוכחתי אותן, ובית המשפט חנן אותה ופתר אותה מכל החובות שלה. יש יותר חמלה כלפי נשים מבחינת בתי המשפט, או שזה אותו דבר? החמלה של בית המשפט היא כלפי כל אזרחי מדינת ישראל. שמי, זה נשמע מדהים כמה שיש... בהחלט. בטח כשכולם מדברים על זה שישראל היא גן עדן לחייבים ישראל לא גן עדן לחייבים, חייבים מסתבכים ונלחמים כדי בשיניים, לא להגיע למצב של תיקים בהוצאה לפועל, לתיקים בתי משפט, הם נלחמים והם לוקחים הלוואות, והם רוצים באמת להיות כמו כולם, וזה לא פשוט, אז אין פה גן עדן לחייבים, ממש לא. מצב במדינה שלנו מצב מאוד מורכב, המלחמות והקורונה והנה וכהנה מגיעים אותם מצב. אנחנו יכולים מדרדרים. נכון. טיפ קטן, קיבלתי עכשיו טלפון מהבנק שאמר לי, בוא קח הלוואה שתסגור לך את כל המינוס. לקחת או להרים אלייך טלפון? שלא תעז. רק ההלוואה שאתה לוקח בהלוואת הסדר, לצורך העניין. הריביות שהם נותנים לך שם על הלוואה, זה פי 3 מהסכום של ההלוואה שאתה לוקח. ולא נגמר. אתה רק משלם בשנים הראשונות, לפחות, אם נגיד לוקחים הלוואה של 10 שנים, 7-8 שנים רק את הריבית. אחר כך נדבר איתך על הקרן, בהמשך. אגב, יש אחריות לבנקים בהקשר הזה של יצירת החוב? כי לא פעם, הבנק הוא זה שמרים טלפון, אומר לך, קח, בוא, תוסיף, נגדיל לך מסגר, ויום אחד הוא סוגר. היה לי מקרה אחד של לקוח בן 18, שהבנק באמת הציע לו הלוואת הסדר, והיה אסור לו על פי חוק לעשות את זה, היה צריך לקבל את האישור של ההורים, זה היה לפני גיל 18, ילד לפני גיל 18. כל החשבונות תלמידים. ואני הוכחתי את זה, כן, אני הוכחתי את זה שבכלל הם לא קראו להורים, שיקבלו את האישור שלו, הרי אחר כל הוא קטין, מתחת לגיל 18, והם מחקו לו את ההלוואה. זה היה האחריות של הבנקאי לעשות את הדבר הזה, והוא לא עשה את זה, זה מחדל מטעמו. מניח שגם כל ההצעות המאוד אטרקטיביות האלה הן מחדל. תודה רבה, עורכת הדין קרן גולדברג, מומחית בשיקום כלכלי, חדלות פירעון.